סגירת בתי הספר וגני הילדים ממחר בבוקר התקבלה בניגוד גמור לעמדת השר גלנט, שהתעקש כל הזמן להשאיר את מערכת החינוך פתוחה. התסכול עולה ועולה ועולה. בסופו של דבר, איפשהו מישהו למעלה מחליט משהו, מפיל את זה לצוותים. וקבלת ההחלטה הציתה מתקפה על משרד החינוך. במשרד הבריאות וגם בממשלה החלו לטעון שפתיחת מערכת החינוך ב-1 בספטמבר הייתה טעות. אנחנו רואים לצערי שמערכת החינוך הפכה להיות מקום הדבקה מרכזי. בדיעבד אני אגיד לך בצורה מאוד פשוטה את מה שאני מאמין בו ומערכת הבריאות מאמינה בו, שללא ספק אנחנו הגענו היום למספרים שהגענו בגלל הדבקות במערכת החינוך. ובמשרד הבריאות מתבססים על נתונים. על פי ממונה הקורונה פרופסור גמזו, יש זינוק בשיעורי התחלואה בקרב תלמידים ועובדי הוראה מפתיחת שנת הלימודים. בכל יום ישנה 150 עד 200 חולים חדשים. כעת ישנם כ-4,000 תלמידים וכ-2,000 עובדי הוראה חולים בקורונה. עד אתמול נסגרו 95 בתי ספר ו-552 גנים כתוצאה מהתפרצות המחלה. כ-95,000 תלמידים נמצאים בבידוד וכן גם 14,500 עובדי הוראה. לאנשי משרד הבריאות מצטרפים גם מנהלי בתי הספר, שטוענים כי במצב התחלואה הנוכחי, שנת הלימודים לא הייתה צריכה להיפתח. אני חושבת באופן אישי שהלמידה מקרוב כרגע, עם כל רעשי הרקע של המורים, הצוותים החינוכיים, התלמידים שנדבקים, שנמצאים בסביבה של חולים מאומתים, אני חושבת, לעניות דעתי, צריך לקבל החלטה ברורה וחד משמעית, שעוברים ללמידה מרחוק. במשרד החינוך מצידה מפיצים היום את השקף הזה, שמראה לכאורה שרוב הנדבקים במערכת החינוך נדבקו בבית ולא במוסדות החינוך. במטה של גמזו טוענים כי מדובר בנתון בעייתי, בעיקר כי הוא מבוסס על שאלון, ולא תמיד הנדבקים יודעים להשיב איכן נדבקו, וכן לא תמיד הם דוברי אמת. וכשבצמרת מתקוטטים, הזיגזג בהחלטות הממשלה פוגע בעיקר בהורים. חוסר החלטיות והזיגזג שקורה כל הזמן. היום בשעה 9:00 בבוקר קיבלנו הודעות דרך התקשורת שממחר אין לימודים. אנחנו לא יודעים מה יהיה. סגירת מערכת החינוך ממחר הותירה משפחות רבות חסרות אונים. אנחנו מרגישים פשוט בני ערובה, באמת. אני אישית מרגישה זלזול מוחלט בנו. כסופו של דבר אנשים עובדים ואנשים שתורמים ולא סופרים אותנו. וכך בעוד שהסגר הכללי החל רק בשישי בצהריים, בעבור הורים רבים שיאלצו להישאר מחר עם ילדיהם הקטנים בבית, הסגר יתחיל מוקדם משציפו.